התארגנה הפגנה של הקהילה האתיופית נגד אלימות שוטרים וגזענות. אני הגעתי לשם בתור צלם כדי לתעד את ההפגנה. הייתה נוכחות מאוד גדולה, מאוד מסיבית של כוחות משטרה, שאני הרגשתי שלא אופיינית להפגנות אחרות שהיו בתל אביב עד אותו זמן. באיזשהו שלב השוטרים החליטו להיכנס פנימה, היו שורה של יסמניקים, ובאותו רגע זרקו בעצם רימון הלם שפגע לי בבטן, באותו רגע שהוא פגע לי בבטן הוא התפוצץ, והרמתי את החולצה והכל היה קביעה ודם. ואז כמובן שהרגשתי שריפה בבטן, לא יכלתי לשמוע, זאת אומרת היה לי צפצופים באוזניים, נפלתי לרצפה, איבדתי את הגרופור שלי. בתביעה בעצם המשטרה טענה בעצם שאני לא נפגעתי בכלל מרימון הלם, אלא בטח החלקתי או נפלתי או אני לא יודע מה. בדרך כלל לא מדברים על המקום הזה של ההתמודדות הנפשית שלנו עם הפגיעות, גם ממה שאנחנו רואים וגם ממה שאנחנו חווים, וזה מאוד קל להדחיק את הדבר הזה, מאוד קל לא לדבר על זה. אז כן. אני חושב שחשוב לדבר גם על הדבר הזה.